שלום לכולם, הגענו לפה עם חמ"ל של אגף הנוער במעלה אדומים לנקות את העיר. אנחנו כבר נמצאים ביום החמישי של המלחמה, ובעצם מתחילת שבוע לא נכנסו פה עובדי ניקיון. הרמנו יוזמה בשיתוף מחלקת החינוך של העירייה, והגענו לפה בני נוער כדי לנקות את הרחובות שלנו, את הבית שלנו ואת העיר שלנו. הילדים, יצאנו לנקות השכונה שלנו, אני גר פה באבני החושן. יש לי גם תינוקת בת חצי שנה שאנחנו אוהבים לשים אותה על הדשא סינתטי, ופשוט לא כיף לשבת פה, לא נקי, זה לא נעים, וגם אפילו בדקתי עם העירייה לגבי מפוח שיביאו לי אפילו, ואני אעשה פה כאילו, כי ממש ממש לא כיף כבר לצאת לגן שעשועים, ולקחנו שקית זבל והתחלנו לאסוף. אז לקחנו את הילדים, לקחתי אותם גם שילמדו קצת דרך ארץ, גם חינוך, לנקות וזהו. הנוער שלנו נמצאים בכל מקום, בכל עת, בכל זמן שאנחנו צריכים אותם. אין כמוכם, זה פשוט מרגש. אני לא חושב שיש בני נוער מקומות אחרים כמוכם. אתם פשוט מלח הארץ. באמת, אני אומר את זה בכל הלב, אתם רואים, יש לי מאות אפילו בגרון. אתם פשוט מלח הארץ, ואני שמח מאוד שאני גם מחזיק את תיק החינוך, כי אני רואה אתכם ואני גאה בכם על החינוך לערכים שיש בכם, שנתנו לכם. אז תמשיכו ככה, ובלעדיכם לא נוכל להחזיק את העיר בעיתות חירום. אני אומר לכם את זה בכל מובן המילה, אני לא אומר את זה ככה סתם. זה לא מובן מאליו שאתם נרתמים. אתם אלו מלח הארץ, אתם אלו הסדרה המרכזית, עמוד השדרה המרכזי של העיר שלנו. תמשיכו ככה, כי אנחנו צריכים אתכם, בפרט בעיתות האלו, כשהגברים שלנו נמצאים במילואים או חיילים בכל מקום. בני הנוער ואנוכי, לבקש מהתושבים לשמור על ניקיון. אנחנו אמנם מתנדבים, אבל אם התושבים ישמרו על הניקיון ויזרקו את ההשפעה רק למחולות ולפחים, העיר שלנו תהיה נקייה גם לתקופה ארוכה במערך המלחמתי שלנו היום. תודה רבה גם לתושבים. אנחנו כאן במוקד ההתנדבות של מעלה אדומים באולם הספורט של בית הספר אלמוג. יש פה מלא מצרכים ומוצרים שתרמו לנו והשגנו. אנחנו נצטרך את העזרה שלכם ואת התרומות שלכם לעזור לאנשים בצפון, בדרום, לחיילים שלנו שבעזה, לחיילים שלנו שבלבנון נלחמים בחיזבאללה. הכל בעזרתכם. טוב, אז אנחנו פתחנו את המוקד הזה באמת כדי לעזור לכמה שיותר אנשים, בין אם זה תושבים מהעוטף, מהדרום, בין אם זה מחיילי צה"ל שהוקפצו פשוט ברגע אחד למקומות לא מקומות, לצפון, לדרום, לשטחים ביהודה ושומרון. ופתחנו את המוקד הזה באמת כדי להגיע ולעזור לכמה שיותר אנשים ולהצליח להביא את המצרכים הבסיסיים, בין אם זה של ביגוד, טואלטיקה, אוכל, גם למשפחות וגם לחיילים ש... בסופו של דבר מגנים עלינו בתקופה הלא נורמלית הזאת. כמה מוצרים ומוצרכים וכל מיני דברים כאלה השגתם עד עכשיו? וואו, אני יכול להגיד שהיום אחרי שלושה ימים אני עדיין בהלם ממה שקורה כאן במוקד. אני זוכר שביום הראשון, ביום שבת שפתחנו את המוקד, הגענו לכאן עם טאבלטים וספרנו ממש מוצר מוצר. אמרנו, טוב, יהיה אולי עם המוצרים, אז נתחיל לספור. וככל שעבר הזמן אנחנו הגענו כאן למצב שבשלושה ימים האחרונים אנחנו העברנו למעל 6,000 אנשים במשפחות אוכל וציוד ומזון, וכמות התרומות שקיבלנו היא באמת מדהימה, ואנחנו כל הזמן גדלים וממשיכים לגדול, וזה פשוט מדהים. כאילו תראו מאחוריכם, ככה נראה המוקד ברגע שפתחנו אותו, אחרי שאתמול הוצאנו ל-3,500 אנשים דברים. זה פשוט מספר שהוא בלתי נתפס, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה ומקווים שבאמת נצליח להמשיך ולעזור לכמה שיותר אנשים. הפתיע מאוד. לא נראה שאף אחד ציפה שיש מלחמה בבוקר של יום שבת. וגם קשה, יש הרבה עבדות, הרבה בעיות. זה כאילו רוצה את החיים לגמרי, אבל אם יצא מדבר אחד טוב מהמלחמה הזאת, זה פשוט שזה יחד את העם שלנו,